בוא נצרף אלינו את חיים ביבס, שהוא גם ראש עיריית מודיעין וגם ראש השלטון המקומי, יושב ראש מרכז השלטון המקומי, ואני רוצה לדבר איתו על חינוך דווקא הבוקר הזה. שלום לך, אדוני. בוקר טוב. אם תרצה, נדבר גם פוליטיקה בסוף, בכל זאת אתה מעורב גם בעניינים פוליטיים, אבל בוא נדבר על החינוך. אתם דורשים לפתוח הכל כולל הכל, בלי קפסולות, בלי כלום, חזרה לשגרה מלאה החל ממחר? אני חושב שמערכת החינוך צריכה לעמוד בראש סדר העדיפויות. יש להחזיר את מיליוני התלמידים לאלתר למערכת החינוך. אני חושב שאי אפשר שכל המשק פתוח. היינו פה עכשיו בחופשה שבה כל אתרי התיירות, הפארקים, הקניונים, הכל מלא באנשים, לא קפסולות, לא שום דבר, והדבר החשוב ביותר, המשאב החשוב ביותר, שזה מערכת החינוך שלנו, עדיין חלק גדול מהתלמידים נמצאים בבית. הגיע הזמן, אנחנו אומרים את זה לאורך כל הדרך. גם בסגר הראשון, גם בשני, גם בשלישי, שבסוף המקום שבו אנחנו יודעים לשמור הכי הרבה על הילדים, על התלמידים, זה בבית הספר, מערכת החינוך עם הצוותים כולם. לכן צריך מחר להחזיר אותם לאלתר, תחת למידה אורגנית, לשחרר את מערכת החינוך, להחזיר, יש לנו חודשיים וחצי, להשלים להם את כל מה שצריך כדי להביא אותם לקראת השנה הבאה, כאשר כל החומר החסר אנחנו משלימים, וזה המקום. אז רגע, למה אמר ביבס, למה במשרד הבריאות לא קופצים על ההצעה שלכם, על הרעיון שלכם? למה אתה רואה שיש עדיין מין תזוזות של חוסר נכונות? למה לדעתך זה קורה? ראשית, קודם כל אני חושב שכן יש דוזות, שמעתי את פרופסור ראש שבא ואומר, רבותיי, צריך לקיים דיון לאלתר, לחשוב איך אנחנו מייצרים בהדרגתיות מיידית או מהירה או הכי טובה שיש, לשחרר בעצם אותנו מהקפסולות ולחזור למידה אורגנית, ואני חושב שמוטב שזה יעשה היא כבר מחר. לא יכול להיות מצב שבו אני בעיר של 100 אלף תושבים, עם 30 אלף תלמידים במערכת החינוך, יש לי 10 מאומתים במערכת שבכלל נדבקו בבית, ו-30 אלף תלמידים צריכים ללמוד מחצית מהזמן בבית. אין שום היגיון, על כך תיקח במכפלות, רוב ערי מדינת ישראל הם ירוקות, אין עיר אחת אדומה, ולכן אני חושב, עם מבצע חיסונים מדהים שהיה פה, שאין כדוגמתו בעולם, הגיע הזמן לקחת ולהתחיל לייצר שגרה אחרת, בראש ובראשונה, בסדר עדיפויות מערכת החינוך, ולעשות את זה מיידית. משרד הבריאות צריך להבין שעד היום, בעצם מערכת החינוך שהייתה הבן ערובה של המגפה כדי לייצר סגרים, אי אפשר להשאיר הורים בבית אם הילדים נמצאים במערכת החינוך. ולכן הנושא הזה צריך לרדת מסדר היום, להחזיר את המערכת, לתת שגרה לילדים, לשחרר את כולנו מהדבר הזה. חיים, אני חייב לשאול אותך שאלה. תראה, הילדים לא מחוסנים. עכשיו, נכון שברוב המקרים המחלה היא מאוד קלה, אם בכלל מרגישים אותה. אבל אנחנו יודעים להמון המון פוסט-קורונה גם בילדים. אתה לא חושב שהדבר הזה צריך קצת לעכב אותנו בפתיחה טוטלית של מערכת החינוך? תראה, אין רלוונטיות, מכיוון שהילדים האלה, כל מה שאתה אומר זה נכון, רק הם כל היום ביחד למעט במערכת החינוך. הם בפארקים ביחד, הם שחקים ביחד, הם לומדים זום ביחד כבר. מזמינים כולם פיצה הביתה, שמים כולם את הילדים בבית אחד, זה הכיתת לימוד. בואו לא נעבוד על עצמנו. אנחנו עובדים על עצמנו, בואו נייצר לערים ירוקות באמת, נייצר להם את השגרה, למידה אורגנית, ונפסיק לעבוד על עצמנו ולספר סיפורים שאנחנו שומרים עליהם כשהם כולם ביחד כל היום נמצאים למעט במערכת החינוך. כן, טוב, בואו נדבר פוליטיקה רגע. כל הסיפור הזה של מערכת החינוך הוא נופל אולי בין הכיסאות כרגע בגלל המאבקים הפוליטיים. אתה איש פוליטי, צריך להגיד את זה, איש ליכוד. האם אתה חושב שניתן להרכיב בכלל ממשלה במציאות שקיימת, והאם אתה חושב שאולי הגיע הזמן שנתניהו יעשה פה ויתור ויזוז הצידה כדי לאפשר הקמת ממשלה, בגלל כל ההתניות שיש סביבו? תראה, עטילה, בוא נעשה סדר. יש פה דבר מאוד מאוד ברור, יש רק שני אנשים שיכולים להרכיב ממשלה. זה או בנימין נתניהו, או יאיר לפיד. כל הסיפורים של כאלה שיש להם 5, 6 או 7 מנדטים שהם יהיו ראש ממשלה, זה ראש ממשלה בדיוק לכמה חודשים ואנחנו נלך לבחירות. אם נגזר עלינו בלאו הכי ללכת לבחירות בעוד חצי שנה או שנה, עדיף שיקבעו מראש את היעד, את המועד, יעבירו תקציב וישחררו את כולנו. במצב שנוצר אין אופציה אחרת. בגלל החרמות יש ניסיון להגיע לכל מיני חיבורים כאלה ואחרים שאף מהם, אף אחד מהם לא יחזיק מעמד, לא בצד ימין ולא בצד שמאל. אם לא ידעו להתפשר
לא גדעון סער ולא בנט ולא אחרים ללכת לצד אחד, או לחילופין, שיהיו מספיק אמיצים ללכת לצד השני, לתמוך ביאיר לפיד, להקים ממשלה. הרעיון הזה שבו בסופו של דבר יש שני אנשים שמובילים, אחד בגוש מרכז ימין זה בנימין נתניהו ורק הוא יכול להרכיב ממשלה, ובצד שמאל מרכז יש את יאיר לפיד, רק הוא. כל השאר זה ניסיונות לייצר משהו מלאכותי שלא יחזיק מעמד. לכן אני קורא להם, לכולם, להתעשת. אם רוצים, בלאו הכי אנחנו נמצא את עצמנו בבחירות, הגיע הזמן להעביר תקציב, להתכנס כולם, להעביר תקציב, לייצר מועד בחירות קבוע למרץ 22, עד אז בעצם לייצר את כל החבילות הנדרשות כדי להרים גם את העסקים הקטנים, גם את המשק, גם את הרשויות, גם את כולם, ואז בעצם ללכת את התהליך שבו בסוף אולי ייצר משהו. כל אימת שיש פה תחרמות, לא נגיע לשום דבר, לא בחירות חמישיות ולא שישיות וגם לא שביעיות. אז אתה אומר, בנט בראשות הממשלה עם 7 מנדטים זה פיקציה. זה מלאכותי מדי. זה פיקציה לחלוטין, זה גם לא משהו שיחזיק מעמד. גם אם לצורך העניין יעשו את התהליך רק כדי להוציא את ראש הממשלה מבלפור, המשמעות שזה יתפרק דקה לאחר מכן. ולכן אין פה זה. אם יש פה דבר מאוד מאוד ברור, אנשים צריכים להבין. מרכז ימין יש בנימין נתניהו, מרכז שמאל יש יאיר לפיד. תתכבדו בבקשה. כל מי שרוצה ללכת עם צד זה או אחר כדי להקים ממשלה. אני חושב שממשלה הטובה ביותר למדינת ישראל, שכולם ייכנסו ביחד, ישימו את האגו בצד, את החרמות בצד, כי החרמות לא יעזרו. החרמות דרך אגב הם לא רק בנימין נתניהו, הם גם יימשכו אחר כך כאיזשהו תהליך כדי לייצר איזושהי מגמה לכיוון כזה ואחר. לכן או שיתעשתו וילכו כולם ביחד, או שיקבעו מועד, יעבירו תקציב וילכו מראש כדי שתהיה פה ממשלה עם תקציב ועם מועד בחירות חדש. טוב, חיים ביבס, מעניין כרגיל. תודה רבה שהערת את עינינו לגבי העניין הזה. והסיפור של החינוך, אנחנו ממשיכים לעקוב, ועוד נהיה איתך בקשר. בינתיים, אתה אומר, יש תזוזות מסוימות אצל אנשי משרד הבריאות, אבל זה עוד לא שם. תודה רבה.